נכיר חבל ארץ ייחודי, עם נופי מדבר בתהליכי עיצוב, שטחים פתוחים וצורות נוף ייחודיות. אזור עשיר באוצרות טבע וגנים לאומיים. אזורי נופש, תיור וטיול. אתרים ארכיאולוגיים, מבצרים וערים עתיקות. עם השנים הוקמו יישובים מודרניים ומתוכננים לצד יישובי קבע לבדואים, ערים ופרברים לצד קיבוצים ומושבים המתמחים בחקלאות עתירת ידע. וגם מוזיאונים, בתי ספר, מכללות ואוניברסיטה גדולה. בחבל ארץ זה יושבות קהילות תרבותיות מגוונות, לכל אחת מנהגים, תלבושות ומאכלים משלה, וכולם חיים זה לצד זה. דרום מדינת ישראל, אזור קדום עם עתיד מבטיח.